אני חושבת שהציונות הדתית והחברה הכללית, הם הרבה יותר דומים במאפיינים שלהם, אל מול החברה החרדית, והסיפור של החברה הערבית על גווניה הוא אחר לחלוטין. אני אדגים אולי בהקשר שלה, אבל כן, של קבוצה קטנה מתוך החברה הערבית, שהיא לא מייצגת בכלל את החברה הערבית, אבל מתוך ניסיון אישי שהיה לי, לפני 1.5 שנה הדרכתי משלחת מורים להיסטוריה דרוזים ראשונה לפולין, עם המפקחת שלהם. האוריינטציה כולה הייתה מאוד ישראלית. כלומר, זה שהם דרוזים, והספיגה שלהם, בגלל הממשקים הכל כך מלאים בין החברה הדרוזית לחברה היהודית, גם בשירות בצבא וכו', היה אפשר לראות, התפיסות היו בדיוק במובן הזה, בנקודות הללו, כמו של חברה יהודית. אבל שוב, החברה הדרוזית לא מייצגת את החברה הערבית בכללותה. החשיפה של החברה הערבית לנושא היא מאוד מצומצמת. אני יכולה לומר שאנחנו עובדים עם תלמידים ערבים, השיח מתחיל משיח מאוד בסיסי של דבר ראשון, בוא נדע מה היה שם. העובדה שבתי ספר ערבים ישראלים נדרשים להיבחן לבגרות בשואה. אבל בסופו של דבר לומדים מסיכומים, כי הקושי הוא איך אתה מתווך את זה, זה מראה את האתגר הגדול כחלק מהחוסר התמודדות בארץ עם הקונפליקט הערבי-ישראלי, ערבי-יהודי, זה נכון אפילו להגיד ישראלי, ערבי-יהודי. וזה מוסיף את הקשיים במלחמת נרטיבים, נקרא לזה כך. אני חושבת שישנם חלקים בחברה, בשתי החברות, שהיום מצליחות קצת יותר להתחבר, אבל הדרך היא מאוד מאוד ארוכה. בחברה החרדית, אנחנו גם עובדים איתם, אבל שוב, חלק מהחברה, החשיפה היא גם כן דרך פריזמה מאוד מסוימת, שברור מתוך האוריינטציה הדתית, והיא מובנת מאליה בעניין הזה. העיסוק בגויים, בלא יהודים, הוא הרבה יותר מינורי. זה רק בנקודת הממשק הישירה ליהודים. ולכן, מעצם העניין, השיח הוא שוב, הוא אחר לחלוטין. כשמדברים על הציונות הדתית, זה נורא משתנה. כלומר, מצד אחד אפשר להגיד, לפעמים יש הקצנה, אבל החברה הציונות הדתית היא מאוד מגוונת. כלומר, זה נכון שהיא לא שווה בגיוון שלה, בחלקים שלה, אבל יש בה קבוצות שונות. אני חושבת שבאופן כללי, אני כן אגיד אמירה כללית, העניין הלאומי בחברה הישראלית הוא מאוד חזק, והצורך לקשור את השואה להצדקה של מדינת ישראל, ולמקום שלנו כאן, ולמאבקים שלנו כאן, יוצרים אוטומטית מערכת דימויים וסט של נרטיבים שיתמוך בדבר הזה, גם אם הוא לא בהכרח תואם את ההיסטוריה. וזה לפי דעתי נכון, כמו שאמרתי, לחברה הממלכתית והממלכתית דתית, נקרא לזה כך, או החינוך הממלכתי והממלכתי דתי. בצורה גסה אני אומרת, כן, אבל זה נראה לי כן נכון לומר את זה כך. אבל צריך להסתכל על הדברים, שוב מאיזה מקום אנשים באים. ולכן אני חוזרת כל פעם על אותה מנטרה, כי אני חושבת שבאמת תהיה האמת, המפגש האנושי הוא עושה את ההבדל, כולל ביסוס ידע, כלומר היכרות עם הידע ההיסטורי. יחד עם המפגש האנושי מאפשר לפצח את הדברים. ואם הוא לא מתקיים, הרבה יותר קל להישאר במוסכמות הישנות, הרווחות ולפעמים בתוך החברה.